יופי של שיעור, שיעור פשוט נהדר. אני רוצה ככה שנסיים את השיעור בכמה נשימות שיעזור לנו ככה להתחבר לעצמנו ולאדמה שבנו. אז אני רוצה שכולנו נעצום עיניים, נעצום עיניים ונתחיל לנשום לפי ספירה שלי. ואחת, שתיים, שלוש, ארבע ולשאוף. שתיים, שלוש, ארבע ולשאוף. שתיים, יופי גבי, שלוש, ארבע ולשאוף. שתיים, שלוש, יופי אורית, ולנשום. שתיים, שלוש, ארבע, יופי שלומית. ולנשום, שתיים, מנחיר ימין, ומנחיר שמאל, יופי, ותנשמי עמוק, שלוש, ארבע, יופי. ורפי, אני רוצה בבקשה שתדמיין בשבילי ככה כדור גדול ועגול שתתף אותך בחום ואהבה ורוצה לחבק אותך וממלא אותך באור. ויופי מאיה, לנשום עמוק ולשאוף, ועכשיו חזק ולשאוף. שתיים, שלוש, ארבע, ולנשום. שתיים, שלוש, ארבע. יופי מאיה, מאוד אוהבת את העבודה שלה. ויוגב, אחרון ודי. שלוש, ארבע, ולנשום. שלוש, ארבע, וכולם. ספירה שלי, פתח את העיניים, שלוש, ארבע. כל הכבוד, וואו, איזה שיעור.